מזל טוב אמא. שלום לך מלכתי, שמעת על היום הולדת של נומיק? בטח! איך אפשר שלא לשמוע? זה כל כך מפורסם, כי היא כל כך דודה מדהימה ונחמדה ומקסימה. מלכתי, יש לי רעיון מצוין, בואי נערוך חגיגה! אפילו שחורים בעולם ציבת, רואה? בואו נחגג אנשים. יואו, את כל כך יפה מלכה לבנה, גם אתה חתיכוש. בואו נחגג. בואו, מלא הענקית הזאת, בואו נאכל. לא. שלום, אני שירה, אני יודעת לדבר ולצאת אצבע ביחד. מזל טוב נומיק, אני אוהבת אותך. אקשן. נומיק, מזל טוב. שיהיה לך מזל טוב, עד 120. כל הרבה אתה מדברת עלייך, אומרת איזה יום טובה, כאלה. רגע, מה זה רגע, היא אמרה לי, היא האמא הכי טובה שיש לי. שיהיה לך הרבה מזל טוב עד 120, היה לה מסר תודה על כל ההסעות לקורס צילום. ומזל טוב. נעמה, מזל טוב. מזל טוב עד 120. תמשיכי להיות הומוריסטית כמו נטו. ואני מאחלת לך את כל הטוב בעולם. די! מזל טוב נעמה, שיהיה לך יום הולדת שמח! מזל טוב נעמה, גיל 120 אוהבים אותך! יומן! מזל טוב נעמה! מזל טוב נעמה. מזל טוב נעמה! טוב נעמה, זה מעדן. מכאן לערב בנפליץ. מה אתה אומר נעם? מביטנים! מזל טוב נעמה! מזל טוב נעמה! מזל טוב אמא. מזל טוב אמא. טוב, הרבה מזל טוב 120 שנה. מזל טוב, שתזכי להמון שנים של שמחה, אמן. מזל טוב, שתמשיכי להיות מהממת וצעירה בנפש ותודה רבה על כל פעמים שאני באה אלייך ואת מחבקת אותי. אני ממש אוהבת אותך ותמשיכי להיות מקסימה כמו שאת. תראו הפפן שהשתנה. מזל טוב נעמה. מלא מזל טוב, תזכי, בת כמה היא? לא חושפים גיל, אני גם לא זוכרת. תזכי מלא עוד שנים של אושר, לכתוב ספרים בנוסח אבא ג'ירף חשב שהוא היית אימא של כולנו, גם שלי. למה היית? עדיין, את עדיין. למרות שאני ושיר כבר לא חברות. אוהבת אותך מלא נומיק, מזל טוב.